זה, אני מאוד אוהבת את, את הפסוקים כן, האלו. כן, כי זה צדיק באמונתו יחיה, אז את כבר לוקחת איך האמונה כן. משפיעה על החיים, איך בדיוק, הוא יחיה. בדיוק, איך הוא יחיה. ובכלל, אם אנחנו מדברים על חיים, אז מה, האם אנחנו מדברים רק על החיים כאן, או על החיים אחר כך? שלום לכם חברים יקרים שלנו, אנחנו שוב פעם בתוכנית יושבים על הכתובים כאן בערוץ שלנו, ואני כל כך שמח להיות עם החברים היקרים שלנו. שלום לך שני. שלום לך קוסטה. אהלן מוטי. אז תשמעו, היום הכנו נושא, סך הכל רבע פסוק, שלושה מילים, צדיק באמונתו יחיה. בדרך כלל שאנחנו הולכים ברחוב, מדברים עם אנשים על אמונה, זה אומר לי אני מאמין בזה, אני אומר לו אני מאמין בזה, הוא מסתכל על האמונה שלי ואז הוא אומר לי, איש איש באמונתו יחיה. כן. ובקטע שכאילו מצטטים את זה מהתנך, וזה לא נכון. התנך בספר חבקוק אומר, צדיק באמונתו יחיה. והמשפט הזה, צדיק באמונתו יחיה, זה באמת, אנחנו חושבים, משפט מאוד מאוד עמוק. מה דעתכם, מה דעתך על הפסוק הזה? אני חושב שהוא פסוק מדהים, ובאמת כדאי לנו לפרק אותו. יש פה כמה מושגים עמוקים. גם מי זה צדיק, מה זאת אמונה, ואיך יכולים לחיות בזה. אז באמת, מה זה חיים? מה זה חיים? וואו. אז הייתי מתחיל לדבר על אמונה. מה זה אמונה? אז בברית חדשה יש לנו הגדרה מה זה אמונה, שאנחנו יכולים ללמוד משם. אז באיגרת אל העברים בפרק א', בפרק י' בפסוק הראשון, פסוק א', הוא אומר ככה, האמונה היא ביטחון בממשות דברים המקווים הוכחת דברים שאינם נראים. זאת אומרת שזה, אנחנו בטוחים, האמונה היא ביטחון בעצם, שיש לנו ביטחון שדברים שמתי שיתקיימו, בדברים שעדיין אנחנו לא רואים אותם בעיניים, אבל יש לנו ביטחון בזה. כן. וזאת האמונה. כן, שזה אמונה בעיקר בהבטחת אלוהים ובדבר אלוהים. מה את אומרת? אני מאוד אוהבת את הפסוקים שכתוב באחד האגרות בברית חדשה, שבעצם סוג של קריאת תיגר כזו, שתראה לי את האמונה שלך ללא מעשים, ואני אראה לך את האמונה שלי מתוך מעשיי. וזה בעצם הבדלה מאוד מאוד של איך אתה באמת, איך אתה חי, איך אתה מתנהל. אתה חי מתוך אמונה שהיא פשוט ספר, אתה יודע לצטט ספר, אתה יודע לקרוא ספר, וזה כאילו האמונה שלך היא בתוך זה, כאילו רק הקריאה העקבית הזאת, או שהיא מתבטאת בחיים, או שהיא מתבטאת בחיים. איך אתה מנהל את החיים שלך, איך אתה מתנהל, האם כאילו, האם היא מעבר לרק קריאה, האם היא מעבר לרק סממנים חיצוניים כאלה, אלא אתה ממש חי את זה. כן. אז אני מאוד אוהבת את הפסוקים כן, האלו. כן, כי זה צדיק באמונתו יחיה, אז את כבר לוקחת איך האמונה כן. משפיעה על החיים, איך בדיוק, הוא יחיה. בדיוק, איך הוא יחיה. ובכלל, אם אנחנו מדברים על חיים, אז מה, האם אנחנו מדברים רק על החיים כאן, או על החיים אחר כך? כלומר, האם אנחנו, כולנו נחיה כאן עד שנמות. זה גם אם אתה, פושע, גם אם אתה רשע, אתה, אתה תחיה כאן, בפיזית עד שאתה תמות. זה, אין פה שום סייג. זה, הכוונה לדעתי האישית, זה החיים שבאים אחר כך. האם אתה תחיה אחר כך? אז אנחנו יודעים שאפילו, חברינו הדתיים והחרדים, כולנו מאמינים שחלק יהיו בגן עדן, קרובים לאלוהים, וחלק יהיו למטה בגיהנום. אז השאלה, איזה חיים אתה תחיה אחרי המוות? זו דעתי אישית, שהפסוק הזה מדבר ברובד הזה. כן,
אז צדיק באמונתו יחיה, בואו נדבר קצת על העניין, על המילה הראשונה צדיק, כי אנחנו מבינים לפי התורה, אנחנו קוראים את תורת משה, שזה דבר אדוני, זה החוקים של אלוהים, ואחד הדברים שמה זה שיש לך מצוות, ואם אתה לא מקיים את המצוות יש עונש, כאשר העונש הכי קשה בתורה זה עונש קראת, אתה נחרט מתנתק, עונש קראת, נחרט מתנתק מהקשר שלך עם אלוהים, זה מה שדיברת על העולם הבא, העונש קראת בא וקוראת אותי, מנתק אותי מקשר עם אלוהים, ומישהו שהוא לא צדיק, הוא לא יכול להיות בקשר עם אלוהים, ולפי התורה, כדי להיות צדיק, אתה צריך לקיים את כל התורה במלואה, כן? כל התורה במלואה, ולפי מה שאנחנו קוראים, לפי האמונה שלנו, לפי מה שאנחנו רואים מסביבנו, לפי איך שאנחנו מכירים את עצמנו כבני אדם, אנחנו יודעים שבן אדם לא יכול לקיים את כל התורה, ומתישהו תמיד יחשל, אין בן אדם שלא חטא, זה גם התורה בעצמה אומרת. במיוחד שהיום גם כן הוסיפו על התורה את רעי המצוות. נכון. כאילו זה חלק מהתורה, אבל זה לא באמת התורה, הגרעין של התורה. כן, אז ביחד עם זה אנחנו יודעים שלפי האמונה שלנו יש רק אחד שקיים את כל התורה, והוא ישוע המשיח, בגלל זה הוא יכול להיות קורבן עבור החטאים שלנו, כן? כי הוא קיים את כל התורה והוא צדיק. אם אנחנו מסתכלים על התורה, מישהו שמוצדק לפי התורה, ישוע הוא היחיד שקיים את כל התורה במלואה. והוא הצדיק. ופה אומר לנו הפסוק הזה, צדיק באמונתו יחיה. אז איך אני יכול להיות צדיק? איך אני יכול להיות מוצדק אם לפי התורה מגיע לי, כמו לכל שאר העם שלי, עם ישראל, עונש קראת, כי אנחנו לא עומדים בתורת משה. יש לנו מאות מצוות, כמו קורבנות, וזה היום עומד בית מקדש, אנחנו לא יכולים בכלל לקיים את המצוות האלה. כן, אז באמת שאנחנו צריכים מישהו שיוכל לקיים את זה עבורנו. אנחנו יודעים שישוע בא עבור זה, ואנחנו מכירים ויודעים ולומדים, מתעמקים בפסוקים האלה, ואחד הפסוקים שהייתי מביא דווקא פה זה מישעיהו נון גימל. כן, פרק שמדבר על המשיח. כן, פרק שממש מפרט על המשיח ומה תוכנית ומה הוא יעשה. אז בואו נסתכל על ישעיהו נון גימל, פסוק 11, הוא אומר, מעמל נפשו יירא, יזבא בדעתו, יצדיק צדיק עבדי, לרבים ועוונותם הוא יסבול. אז זאת אומרת, הוא יכול להצדיק אותנו בגלל שהוא צדיק, והוא מקיים צדיק, כמו שאמרת, הוא חייב לקיים את כל התורה, שהוא קיים את התורה, ואחרי שהוא קיים את התורה, הוא לוקח את עוונם, הוא יסבול, את יצדיק לרבים. כן. והוא לוקח את החטאים בעצם עבורנו. שזה לוקח אותנו בחזרה למילה אמונה, צדיק באמונתו יחיה. אז כאילו דרך האמונה שלנו בו, אנחנו יכולים להיות מוצדקים. כן. וזה לא, זה לא חדש לתורה, אנחנו זוכרים את אברהם אבינו, כן? ואנחנו זוכרים את הפסוקים שכתוב, והאמין באדוני, ויחשבה לו לצדקה. כן, האמונה שלו נחשבה לו, זה ממש זה, צדיק באמונתו יחיה. הוא האמין באדוני ונחשב לו לצדקה. כן. נכון, אפילו באיגרת אל הרומים מדבר על הנושא הזה של האמונה וצדקה, ואפילו שם כתוב, הוא כתוב, כי קרוב אליך הדבר הוא בפיך ובלבבך, זהו דבר האמונה שאנו מבשרים, ואם אתה מודה בפיך שישוע הוא האדון, ומאמין בלבבך שאלוהים הקים אותו מן המתים, תיוושע. הרי בליבו מאמין איש ויוצדק, ובפיו יודה ויוושע. ואני חושבת שהיום אנחנו בעת המודרנית, אנחנו אוהבים להרים לעצמנו, להרגיש טוב עם עצמנו, אחד עם השני, להרים לשני גם כן, להגיד, אתה צדיק, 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 אבל בואו, אנחנו אנשים חוטאים. אנחנו כעצמנו, כאדם פרטי,
אנחנו חוטאים. לפי התורה. לפי התורה אנחנו חוטאים. בוא, עוד לא ראיתי גבר אחד שלא מסתכל הצידה. כאילו, אפילו אנשים שהם חיים בחיי אמונה, יש ביטויים בעולם הזה. גם לנשים, גם לגברים. יש מלא דברים שאנחנו עושים. מה? רוצה להגיד לי, כולם לא משקרים? כאילו, כולם לא כועסים אף פעם? כאילו, למי שיש ילדים, לחלוטין כועס, גם כן, כן? כאילו, אנחנו לא באמת מקיימים את התורה כמו שהיא נכתבה בתנ"ך היום. גם אילו היה את הקורבנות, למה בכלל צריך קורבנות? כי אנחנו כל הזמן חוטאים. כן, אנחנו אנשים, אנחנו אנושיים. ולכן אני לא חושב, אני צריך להבין בענווה, שאנחנו לא צדיקים לשם זה שנהיה צדיקים. אנחנו אנשים חוטאים שאנחנו צריכים צדקה, אנחנו צריכים להיות מוצדקים. הדרך להיות מוצדקים זה בקורבן המשיח. זה לא בקורבן של איזה, לא יודעת מה, ציפור או פר או כל הדברים האלה. זה למרות שמעשה הצדקה הם מעשים טובים, ואני מעודדת אותם לחלוטין, גם תרומה וגם מעשה טוב. זה לא מה שנותן לנו את הצדקה בעולם הבא, בחיים לפני הבאים. אלוהים. לפני אלוהים. זה עושה אותנו אנשים יותר טובים, שהם כאילו בערבות הדדית. אבל צדקה כמוצדקים זה רק דרך משיח. איך נוכל להיות מוצדקים בלי קורבן משיח? כן, וזה למעשה ההמשך של מה שאמרת בישעיהו נון ג', אז כתוב שם בפסוק 12, ואת פושעים נמנע, והוא חטא רבים נשא, כן. ולפושעים יפגיע. מי זה הפושעים? כמו שאמרת, כולנו פשענו, כן. כולנו חטאנו, כולנו זקוקים לסליחת חטאים, כן? ואנחנו יודעים שלפי התורה, סליחת חטאים, צריך שדם ישפך עבור החטאים שלנו, דם תמורת דם, כי החיים נמצאים בדם. ובא ישוע, שהוא למעשה עליו הנבואות התנכיות מדברות, בעיקר אם אנחנו מסתכלים על ישעיהו נון ג' ועל עוד נבואות שמדברות על הקורבן של המשיח, כן. שזה נקודה שמאוד קשה לעם שלנו לקבל את זה, שהמשיח צריך להיות קורבן, לתת את החיים שלו עבורנו. בספר דניאל פרק ט' כתוב יקרת משיח. כן. למה יקרת? מהמילה עונש קרת שמגיע לנו, הוא לקח על עצמו, הוא נחרט, יקרת משיח. וזה מה שמצדיק אותנו, מצד אחד מה שהוא עשה למעננו, הוא נתן לנו סליחת חטאים, הוא המצדיק, אבל הצד שלנו זה אמונה. צדיק באמונתו יחיה. כן, זאת האמונה במעשה שלו, שאנחנו יכולים בעצם להיות צדיקים לפני אלוהים, וזה בעצם מה שאיגרת אל הרומים אומרת בפרק א', אני אקרא כמה פסוקים, 16 ו-17, אז הוא אומר ככה, אינני בוש בבשורת המשיח, זה הבשורה שהזכרנו ודיברנו עליה, שהרי היא כוח אלוהים להושיע, כן? זה להיות צדיקים, כן? את כל מי שמאמין, את יהודי לראשונה וגם את לא יהודי. כי בא בבשורה הזאת, כי בא צדקה, אלוהים מתגלית מתוך אמונה אל תכלית אמונה. כי כתוב צדיק באמונתו יחיה. כן. אז בעצם אנחנו רואים שהאמונה בבשורה הזאת, שמישהו בא והתנדב לקחת את החטאים שלנו, אנחנו צריכים לעשות את הצד של אמונה. כן, למעשה באיגרת ששאול כותב כאן, אז הוא למעשה גם לוקח את אותו פסוק, צדיק באמונתו יחיה, מכניס את זה וגם נותן את הפירוש הזה, שזה מדהים. וגם אנחנו יודעים שהמלכות של אלוהים, המלכות של המשיח, זה מלכות שמבוססת על הצדק של אלוהים, על הצדקה. אלוהים הוא צריך להיות הכי צודק, כן? הוא, הצדק שלו זה מושלם. אנחנו כבני אדם לפעמים הצדק שלנו מעוות, אנחנו בשר ודם, אנחנו לא רואים את התמונה הגדולה מצד אחד, מצד שני אנחנו גם אנשים חוטאים, החטא משפיע עלינו במידה מסוימת, אנחנו לא רואים את התמונה כמו אלוהים, ואנחנו יודעים שהמלכות שלו
זה מלכות של צדק, של צדקה, והרצון שלו זה לא לכרות אותנו, כמו שהתורה אומרת, ולנתק אותנו ממנו. הרצון שלו זה דווקא לשלוח לנו חבל, הצלה. חבל הצלה, בדיוק במקום הזה של הניתוק, כן? איפה שיש ניתוק, חבל הצלה כדי להצדיק אותנו. וזה למעשה מה שעושה דרך המשיח. נכון. וזה רק דרך המשיח. כן. אז מאוד שמחתי לדבר איתכם. באמת, נושא מאוד מאוד חשוב, מאוד עמוק. גם צדיק, גם באמונתו, גם יחיה, איך באמת אנחנו מקבלים את החיים, לא רק לעולם הזה, כולנו, כמו שאמרנו, לנו לעולם הזה, אלא חיים עם אלוהים, כדי שלא נקבל את הקרת, את הניתוק הזה מאלוהים. אז באמת, שמחתי לשמוע את הדעות שלכם. תבורכו. תודה רבה, מתי. ותודה לכל הצופים שלנו שהייתם איתנו עוד פעם בתוכנית של יושבים על הכתובים. מאוד נשמח להמשיך להיות איתכם בקשר, תדברו איתנו, תכתבו לנו, אנחנו נמצאים איתכם, אתם רואים ברשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, תכתבו לנו בוואטסאפ, אנחנו עונים לתגובות שם, בטיק טוק, ביוטיוב, בכל מקום, תכתבו לנו, תגידו לנו את דעתכם על התוכנית או על תכנים אחרים, תשלחו לנו הצעות לתוכנית, כבר היה כמה פעמים שעשינו תוכניות על פי הצעות שלכם, צופים יקרים. אז תודה שצפיתם בתוכנית שלנו, ונתראה בתוכנית הבאה.